מג'יד רושרוש, השופט הראשי, מוביל את מועדון ספורט כפר קסם בכחול מול נס ציונה בלבן. אמרנו משחק תחתית של ממש. נזכיר רק מה שאמרנו קודם, שני המועדונים אומרים יש כאן סגל טוב, יש כאן שחקנים טובים. אני חושב... הנה סולליך יוצא לדרך מעל השאר. סרסור, צריך סדר לעצמו רגל ימין! זה היה קרוב! הנה ההזדמנות, שימו לב להזדמנות, שלושה לבנים מול שני כחולים. סולליך צריך למסור ימין הטוב, זה מה שהוא עושה. הנה ההזדמנות לתוך הרחבה, לנס ציונה! רגל! סונגה היה צריך אולי לבעוט שנייה קודם, אבל הרגל שהארוכה של עומרי אמר, שם לו את הרגל. אולי עכשיו סרסור, הנה מכניס את הכדור טוב! הנה! היה פנדל, היה חייב לשרוק השופט, מג'ד רושרוש. הנה החטיפה של רועי דיין, מה הוא יעשה? מוסר לדען, דען בועט! לא יאמן! הוא פשוט הושיט את הרגל מ-20 מטר! דניאל אימוס לא ראה איפה הכדור, עד שהכדור היה ברשת! ובדקה ה-86, גיא דהן קובע 1-0 לכפר קסם. בואו נראה את כנעני, אולי מבשל לנו פה את השני. הוא כבר מול שחקן אחד בתוך הרחבה, הולך לרגל שמאל, מרים כדור, הנה ההזדמנות, 2-0! פאדי זיתן וכנעני! שני המחליפים של ההתקפה, אחד הולך כל הדרך שמאלה, שם לו את הכדור בהרמה שאני מת עליה, עם השפיצים של הרגל, ממש יפה, לראש של פאדי זיתן, וממש עם תחילת הדקה ה-90, כפר קסם 2. חברים, הסתיים במושבה 2-0 כפר קסם.